אז השעה עכשיו, אני לא יודע כמה רואים את זה, 6:30 בפאקינג בוקר, אוקיי, נחבא לי המסך. והחלטתי שאני כבר אצלם את היום בחיי יוצר תוכן בן 20, אבל ממש מת לי המיקרופון, אז אני נורא מקווה שהסאונד בסדר. והסיבה שאני בחוץ ב6:30 זה כי אני אחרי משמרת לילה, שלמה. כיף. והיום שלנו מתחיל קצת מוזר, כי עבדתי איזה 9 שעות, והיום ראשון בבוקר. אז אני אעלה לרכבת, ובערך אלך לישון איזה 4 שעות. טוב, אז ממש הגעתי הביתה, לפני שאני הולך לישון, כמה דברים קטנים שאני כן ארצה לסיים היום, למרות שמת לי המיקרופון, אז אנחנו נעשה את זה ככה. יש לנו לקחת תבני לסרטון הזה, לצלם את כל הפוטאג' מן הסתם, כי זה מעין ולוג, ומעבר לזה, יש לנו גם לקחת תמונה לבן אדם שאני ממש אוהב, אתם תראו את זה בהמשך, אבל הכי חשוב, לפני הכל, אני ממש צריך לישון איזה 4 שעות, כי אני כבר 24, וזה לא נראה שאם אני לא ישן עכשיו, יהיה לי זמן אחר בהמשך היום, כי ממש חשוב לי לתת לכם את הפוטאג' הזה, או לפחות לנסות להביא לכם איזה ולוג מעניין ומגניב. טוב, אז התעוררתי בערך לפני איזה חצי שעה. השעה עכשיו 2:06, וממש לפני שאני יוצא, אני מאמין שעוד איזה 20 דקות אני צריך כבר להיות בחוץ. כמה דברים קטנים, לסדר את ה-to-do list, ושיהיה לי סדר שאני באמת מספיק הכל היום, ומשם נתקדם. זה סינגל חדש שעומד לצאת. רגע, בעצם. וזה ליאם. שלום. אני קלטתי עכשיו שהמיקרופון לא הולך. המיקרופון לא עלה? נכון. אנחנו עכשיו מצלמים תמונה בסינגל החדש שלי שעומד לצאת, שם השיר שוב שתיקה. הצלם, ליאב קליף. כן, ליאב, מה יש לך להגיד? כן, תגיד את זה עכשיו. תנו לי סאב ותביאו לי כסף. כן. כן. מה דעתך על התוצאות שהבאנו, עידו? אחלה תוצאות. עידו אכן מרגיש, כן, האמת שמרגיש שהרמנו סטודיו אנחנו שרמו אותה. כן. אני גאה בנו רצח. באמת גאה בנו רצח. באמת כאילו. יחסית לניסיון ראשון, אתה חושב שלא עשינו את זה אף פעם, זה מגניב. נכון. מגניב אנחנו שרמו אותה. נכון מאוד. מעבר לזה שהגענו לפאקינג תל אביב, אחי. מקשיבים ביחד באוזניה להודיה. זה פאקינג תל אביב, בג'ם בספוטיפיי, אחי. כן. ואם אני אצליח לתפוס טאבנל, זה יהיה מגניב באמת. אני שקלתי... וואי, נשבע שכן. יש גם אווירה טוב. תל אביב זה לא פתח תקווה, אתה מבין? הכל פה מואר, הכל פה זה. עוד יש מצב שנתפוס משהו. אחי, תראה איזה וייב, אחי, גם איך רואים אותנו? תראה כאילו... תראה שהווייב עובר. הוחלט לשבת לאכול המבורגר. אכן כן. כשר. לא. לא. לצערי. לא. לא כשר. אכן כן. מרה.
אתה יודע למה שמתי לב? ששלוש שעות בערך, כאילו של היום כזה נעלמו, כי צילמנו לך את התמונות, נכון? נו. ולא הראיתי תמונה אחת בסרטון עד עכשיו. אז התמונות עכשיו. תמונה פה. אבל תשים תמונה שלא יראה כמו אידיוט. כן. פה. אנחנו עכשיו בדרכנו לחנות התקליטים, האוזן השלישית, שקרובה מאוד לסנטר. ליה וישפור לא רואים אותך. זה לא ייכנס לסרטון. נו באמת. טוב, שאלה ליה. היא מושלמת והכל, אבל אתה מכיר אותה בחול והיא גרה בחול, לא דוברת את השפה שלך. אוקיי. האם אתה איתה או לא? היא מושלמת בהכל, היא יפה. רגע, היא לא דוברת את השפה שלי, אבל אני יכול ללמוד? אתה יכול ללמוד, אבל היא גרה בחול, שזה העיקר. ואני יכול לטוס? בגיל שלנו, כן? אם אני לא הייתי בשירות חובה, אז כן? אבל בגלל שאני בשירות חובה, אז לא. מושלמת, אחי. אחי, שתמות. על משהו, רגע. עלינו פה על משהו. כן, ליה. אז נכון בפיג'מות, אני נותן רקע, כי אנחנו עכשיו איזה שעה מדברים על זה. אז יש מסך שחור ומסך לבן. ואז עידו אמר, יש רק מסך שחור ומסך לבן. לא, אמרתי אם היה לנו בחיים האמיתיים כאלה דברים. כזה, פתאום אנחנו עכשיו באמצע שיח, פתאום אני אומר בוא מסך שחור, ואז אתם רואים ברייק, אותי מדבר במסך שחור. ואז הוא אמר, אפשר להיות בפלוג? קיצור, אני אמרתי לדיאב, שאם זה היה במציאות, אז זה היה רק או שחור או לבן. לא היה עוד צבעים. ככה זה, ההפקה לא מממנת אותנו. ואז ליאב שאל. כי למה שלא יהיה רק מסך ירוק? זה גם יותר חסכוני, וזה גם כל הצבעים. תחשוב, זה כל הצבעים. הכל ולא כלום. נכון, ואתה מקבל הכל באחד. בקיצור. ומי זה תומאס? אנחנו כבר פה. מי זה תומאס? תחשוב איזה מצחיק זה היה. אם הייתי יודע מי זה תומאס, זה היה מוסיף. אם באמצע החיים פשוט היינו עושים מסך שחור, היה מסך שחור, ואז היינו אומרים, תומאס הוא בעצם, ככה וככה. נכון. את ההגדרה למי זה תומאס. ואני גם לא אלך ואחפש מי זה תומאס, כאילו זה מה יש. זה, תתמודדו עכשיו שמישהו בתגובות יסביר לי מה זה תומאס. צריך להיות כזה עם ביטחון, כזה ככה. לא, כזה ככה. אני לא יודע, אחי. מה זה? לא יודע. חייב להיות פשפוסים. לא יודע. לא, רגע. אני לא יודע איך מסיימים ולוג. תראה לי רגע. איך מסיימים ולוג? איך מסיימים ולוג? ככה.